No, you're winning game. Mrs. Gadmilova. Gadmilova. On the side, FaceTiming his family, calling all of them, like always. So I was like, family's important to him. He's Jewish. And he's cute. Yeah. And he's a dentist. Yeah. So, I'm a cheers to that. Yeah, that's going to be amazing. Yeah. I was very much in shock. I can't believe it. Today's the day. Yeah. Faces. Finally, in the robes all matching together. High five! Yeah! Сегодня 23 марта 2023 года. Я взволнован и жду уже того, что свадьба, она начнется, она произойдет. Это все приближается. Это как последние полгода, каждый день это все больше приближалось. Там такое давление было, как будто мы вулкан раскочегаривали. Кто знает, тот поймет. Короче, чувствую себя шикарно. Не хочу, чтобы время шло быстро. Мне больше такое, чтобы каждым моментом насладиться. Мы с невестой не виделись неделю.
И я ее увижу первый раз. Я уверен, что она будет выглядеть шикарно, потому что она выглядит шикарно всегда. Вот. Значит, мы будем шуметь, греметь и пойдем на нее оденем фату. И после этого пойдем под хуку. Emunei am segula
бой, бой, кала, бой, кала, бой, кала, бой, кала, бой, кала. אני מקבל עליי בקניין. אני מקבל עליי בשלום. אני מקבל עליי בקניין על כל מה שנאמר בכתובה. תוך אמוני segula boy boy kala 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 בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם הסגולה בואי בואי Boy, boy, kala. אני יודעת שיש מלאכים בעולם מחכים לי בדרך לא צריך למהר, הכל יסתדר, זה יבוא עם הזמן. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף בפרטים הקטנים. לפעמים לא צריך לדבר,
גם בשקט מצאנו מילים שרק תחייך כל החיים זה כל מה שאני מבקשת בסימן טוב בשירת הללויה לכבוד חתן וכלה בבקשה מזל טוב ושעה טובה ומוצלחת מקדמים בברכה את המשפחות הנכבדות והיקרות משפחת גדמילוב ומורסיה לכל תשעות הכפיים שלכם בברכת מזל טוב יהי רצון שתזכו לראות נחת מהזוג הצעיר ומכל יוצאי חלציכם ואתם חתן וכלה יקרים שלום וליאן רוז יהי רצון שתזכו לראות בית כשר ונאמן בישראל בורא עולם בקניין השלם זה הבניין, תזכו לבני חיי ומזוני תווה. פירוש שתזכו לילדים טובים, לחיים טובים ולפרנסה טובה. ואתם אורחים נכבדים שבאתם לשמח חתן וכלה, שעל מצווה זו נאמר כל עם שמח חתן וכלה, זוכה בחמישה קולות, שנאמר כל ששון וכל שמחה. כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות, הקדוש ברוך הוא ימלא, כל משאלות לבכם לטובה. תזכו לסוב השמחות, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן. אמן. להקשיב לברכות, לכוון ולענות, אמן. סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין חתן תשתה לחיים אמא, השקית הקלה. תודה.
טבעת. Please tell me to forget them. Oh, thank God you're not. She's happy. He didn't forget. Abu Kapayuli, Anay, Lagashat HaTabaot. Where? Thank you very much. שלום היקר, טבעת זו קנית בכספך, בכסף שלך. בטבעת זו אתה רוצה לקדש את ליאן רוז? כן. עדים, כבוד הרב, שווה פרוטה. גם אני מצטרף לעדות, שווה פרוטה. אחוז בטבעת יד ימין, בבקשה, יד ימין. יד ימין מושטת באהבה. אתה אומר מספר מילים ולאחר מכן עונד את הטבעת. את הרי את מקודשת לי בטבעת הזאת זו כדת משה וישראל. את ברכת הטלית בעזרת השם בשבת תברך על הטלית החדשה. קריאת הכתובה. קריאת הכתובה. בבקשה. בסימן טוב ומזל טוב עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל גנה. אלית ירושלים ארוז שמחתי, מצא אישה מצא טוב, מצא את ליאן רוז, מצא את הכי טוב. כפיים לקלה שלנו. שמצא טוב ויפק רצון מאדוני בחמישי בשבת באחד בחודש ניסן. היום זה יום מיוחד, א' ניסן, יום שנכנסה ירדה שכינה על עם ישראל. עשרה דברים קדושים קרו לעם ישראל. יום מיוחד, שיהיה לכם ביום הזה חיים טובים ומושרים, אמן. באחד לחודש ניסן, שנת 5783 לבריאת עולם, אנחנו שומרים פה בעיר אשקלון, תיבנה ותיכונן ענן שדה. איך חתן שלום בן זרח המשפחת גדמילוב, השם ישמרו ויחיהו, אמן. אמן. הקלה קלטה שפירתה מעלתכן מהקליאן רוז מת אלכסנדר הלוי לבית מורסיה, השם ישמרו ויחיה, אמן. מן השיבול תבורך, אבי לילים טו, כדת משה וישראל, ועלה במרב סייתה תשמיה, אפלח בוקיר ואזון, ואפרנס וחלקל ואסובר, וחסה את היחי, כחוד גוברים יהודאים, תפלחים מוכרים, וזנינו פרנסים, וחלקלים סוברים, חסינו שאון, מקושתה, יאללה לכי מוער היחי, כסה וזודו, מתן חסה לכי, בעלה עם זונה היחי, וכסודה כסיבוקה היחי, ודעייתה היחי, כאורח כל הרע, וצביעת קלטדה, ובית לילינטו, ודן ידו ליד הנטלה,
עם התוספת, הוא עושים לדיני, הוא עולה לסך כמניין 100 פעם אהבה נסוך עליכם לברכה, אמין. לבר מעיקר, תודה לך זה לבר, עצה ולאם על עצמו, כנכסה צום מרזיל, שאם פיחתו, פיחתו לו, ואם הותירו, הותירו לו, וכנינה מיד החדר נזכר, וכנינה גם הוא לא שלים, במנה דקשר, למקנה בהם עכשיו כראוי, וכתקנת חמים זכור לברכה, על כל הנזכר למעלה, עשינו קניין, וגם נשמע שמוע חמורה, בתקיעת כף, על דעת המקום ברכו ועל דעת הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו בשטר תעודתה מלתי שום שינוי ותמורת תחבולה כלל ועיקר והכל שריר ובריר באמת ויציב ונכון וקיים נאום העדים הרב עקיבא בן הרב שלום צדקיהו נאום אלדד בן חנניה גבאי תודה. תאמר לה בבקשה, קחי שטר כתובתך. קחי שטר כתובתך. כתובתך. מזל טוב, מזל טוב. ישא ברכה מאת אדוני שבתאי ימלא תאות ליבו מגן בצינה יהיה סביבו ויאיר אותו, יישר נתיבו, לגמור ולשמור את דרכי אדוני. ישמחת אני, בקל אמוני, ישא ברחם את אדוני. ישמחת אני, בקל אמוני, ישא ברחם. את אדוני תודה שבע ברכות להקשיב לכוון ולענות אמן סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקילו ממנו בניין עזר עד עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם סוס תסיס ותגל הגרה וקיבוץ בנה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון ובניה שמח תשמח רעים אהובים כשמח חכה יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו ישמע מהרי יהודה ובחוצות
ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה כל מצרות חתנים חופתם ונערים עם שתי נגינתם ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הקלה אמן אתם תשתי ומצליח אשקה את אשתך סוסוית ירושלים כאילו בה כל אוהביה סוסוית ירושלים כאילו בה כל אוהביה כל אוהביה סוסוית ירושלים כאילו בה כל אוהביה על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה על חומותייך עיר דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה מזל טוב! בשיא השמחה, עם ישראל זוכר את חורבן ירושלים, ועל כך יחתן שובר את הכוס. זכר ירושלים שבעזרת השם תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן! אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני, לחיקי. אם לא, אזכרכי. אם לא אלה, את ירושלים. על ראש שמחתי. Wonderful Semcha, the wedding of my beautiful daughter Leanne to her new husband Sholem. I'm sure everyone here will agree with me that they make the most magnificent couple. And we are so honored that everyone has made their way from far and wide to be with us today and to share in our happiness.
Lee has always been a ray of sunshine who exudes positivity and enthusiasm. Watching her grow into the incredible young woman you see before you has been a privilege and a pleasure for me, Craig, and all of Leanne's family and friends. Many of you today, here today with us, have been with us along the journey, and I would like to thank you from the bottom of my heart for the role you've played in our lives. Life has certainly thrown some unexpected curveballs, and there have been many challenges along the way. But as we all know, diamonds are formed under pressure, and they are not formed overnight. Tonight, Lee, you shine brighter than any diamond. And Abba and I are so very proud of you for everything that you have achieved. Lee, Leanne comes from a formidable matriarchal line and has grown up surrounded by strong, incredible women. I pay a special tribute to some who are here today, the women who have been the rocks in our lives, Granny Margaret and my sisters, Shirley and Shardy, and Lee is also blessed to have an incredible sister, Rachel. Although they fought like cats and dogs growing up, they now have an amazing relationship, and knowing that they both live in Israel and are a constant support to each other is priceless for me. Some are no longer here with us, but I know in particular how much nachas Lee would have given today to my mom, her Baba Denise. I can't quite believe that she is not here to see her beloved Leanne under the chuppah, but I know she is watching and smiling down on us alongside Granny Irene, who loved Leanne and Rachel so much. There are, of course, others who sadly never had the opportunity of meeting Leanne, and they are sorely missed today, in particular for me, her grandfather, Lionel, my father, who died far too young. I have really enjoyed the times that I have spent getting to know Sholem over the past few years. I have also loved meeting Sholem's family, and particularly now his parents, Devleta and Zorach. It is wonderful to see that Sholem comes from such a loving and close-knit family. Sholem has immense qualities. He is a dedicated, easygoing, and caring young man, and I can see how much he loves Leanne. He is motivated, capable, and responsible, and I know that my new son-in-law has the potential to achieve every goal that he has set for himself through his hard work and determination. The only negative thing I have to say about him is that he ruthlessly beat me at Catan, and not only did he show no remorse whatsoever, I would even go as far as to say that he took great pleasure in doing so. Leanne and Sholem were extremely lucky to have landed in the right place at the right time, considering the chances of their paths crossing. I'm not exactly sure what the probabilities would be of a girl born in Africa meeting and falling in love with a boy born in Dagestan, but this beautiful country has created that opportunity, and each and every one of us can be grateful that we are here tonight celebrating this wonderful Simcha together. My sincere wish is that Leanne and Sholem are blessed with many happy and healthy years together, and may they know only joy in their lives. Thank you again, everyone, and I hope you enjoy the rest of the celebration. Who's next?
Ирини. Добрый вечер всем еще раз. Я благодарю Всевышнего за то, что мы сегодня находимся на этом вечере. Мои дети, надеюсь, будут очень... Я уверена, что мои дети будут счастливы, что все в их жизни будет хорошо, что любовь, которая их окружает, родители Ильи и родители Шалума, будет им помогать в их жизни. Большое вам спасибо. Спасибо. Ты тоже хочешь что-то сказать? Не говори. Спасибо, я уже не знаю, эмоции зашкаливают, не знаю, что сказать. Я думаю, что вы понимаете мои чувства. И надеюсь, что в каждом доме будет такой праздник. Все. Всем вам большое спасибо за то, что вы поддержали мою семью, моих детей сегодняшним вечером. Я вам благодарен. Я надеюсь, сегодня в новой создавшейся семье будет счастье, которое все из нас, которые присутствуют и кто не смог здесь быть, будут слышать и радоваться, что эта семья достойная будет в последующем. Спасибо вам.
מקבל מגנט לרחבת פרד אין אחד שלא רוקד לא יאמן היא אמרה לו כן אך שלנו מתהדר לילה לבן קלה וחתן ויאללה בן לגן לא יאמן היא אמרה לו כן אך שלנו מתהדר לילה לבן קלה וחתן ויאללה בן לגן ג'י נגן לנו להיט הגעתי הראשון בעצם גם האחרון הלכו פה לאורחים נשארנו לבד עם הפרחים שתיתי כבר הביט מקסימום ניקח מונית איי איי לא יאמן היא אמרה לו כן אח שלנו מתחתן לילה לבן קלה וחתן ויאללה בנגן לא יאמן היא אמרה לו כן אח שלנו מתחתן לילה לבן קלה וחתן ויאללה בנגן מבירה בי יש שלא מכיר אולי אקח אותך לפיקניק ונשתה תדברי ביידיש ופתאום את תחייכי אליי אז החיים הפכו אותי למשוגע עלייך אם את הולכת את יודעת שהלך עליי ככה זה כשטוב מדי זה בא בגלים ואת שקטה כמו ים בלילות את כמו סופה כשאת צוחקת אם היו לי מילים כבר מזמן הייתי מספר לכל העולם כמה טוב לי שאני ואת לבד אז עד הבוקר, עד הבוקר לרקוד איתך לאהוב אותך בלי סטופר עד הסוף איתך זה לתמיד
אוי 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 איזה אושר כמה אושר להתעורר איתך כל יום כל בוקר אהבה כזו של פעם בחיים אז אין לי מה להגיד את יפה כמו תמיד כמו חלום ישן שמתגשם ואם כבר מדברים אני אזיז הרים למענך עד שתראי את השמש בזריחה בואי ניקח איזה יומיים אני ואת ירושלים לכי תדעי אולי יש לוב טבעת אם יש ככך את יודעת החיים הפכו אותי למשוגע עלייך אם את הולכת את יודעת שהלך עליי זה בא בגלים ואת שקטה כמו ים ובלילות את כמו סופה כשאת שוחקת אם היו לי מילים כבר מזמן הייתי מספר לכל העולם כמה טוב לי כשאני ואת לבד עד הבוקר, עד הבוקר לרקוד איתך לאהוב אותך בלי סטופר עד הסוף איתך זה לתמיד איזה אושר כמה I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a